שגרה ביער סבוך לגמרי לבדה, והדבר היחיד שממנו פחדה היו הנחשים. לכן היא בנתה לעצמה קן בקצה הענפים הדקים ביותר, כל כך דקים שהנחשים לא יכלו לזחול עליהם כדי להקיש אותה. ושם ישבה בקן שלה ותפרה או למדה שיעורים מתוך ספר שהיה לה, ולפעמים נגנה מנגינות בחליל שלה. וכל אותו זמן היו כל הנחשים שביער זוחלים לאורך הענפים הדקים ככל שהעזו, והיו לוחשים ונושפים לעברה בחס, אבל הם לא יכלו להגיע אליה. ולמרות שפחדה, לא הראתה להם זאת. בבוקר אחד, שטוף שמש, נעים, ישבה לקח כשהיא עוסקת בדבר זה או אחר, כאשר לפתע הגיע אורח. היה זה עכביש גדול וחום, והוא שלשל עצמו מטה על החוט שלו מהשמיים, או לפחות כך זה נראה, מאחר ולא יכלה לראות מהיכן מגיע החוט. אבל העכביש החזיק ברגליו את הקצה ודיבר אליה בחביבות. האם היית רוצה, שאל, לעזוב את הקן הקטן הזה עם כל הנחשים סביבו ולבוא לגור איתי בארמוני? בשמחה רבה, אמרה הילדה, אבל איך אגיע לשם? בקלות, ענה הכביש, החזיקי בי ואני אעלה אותך. היא החזיקה בו והוא החל לגלגל את החוט ברגליו, ועד מהרה התנדדו שניהם גבוה באוויר, בעוד כל הנחשים זוחלים מעלה אל צמרות העצים ומטלטלים ראשיהם ונושפים לעומתם בכעס רב פי עשרה, עד שעכשיו נמלטה מהם הילדה לתמיד. אך הכביש לא פסק מלגלגל ולכרוך את החוט ברגליו, ומעלה מעלה המשיכו לטפס לשמיים עד שלבסוף הגענו, אמר, והם מצאו את עצמם על סף הארמון שלו. שכן הארמון היה באמת ובתמים נהדר. מחוץ לגודלו, וזה היה אחד הארמונות הגדולים ביותר שנבנו אי פעם, ומחוץ לכך שעמד באוויר, הקומה הנמוכה ביותר שלו הייתה הרבה מעל ההרים הגבוהים ביותר. היה בו עוד משהו מאוד מיוחד במינו. הוא היה שקוף לחלוטין. כלומר, יכולתם לראות דרכו בכל הכיוונים. הוא היה יותר שקוף מהזכוכית השקופה ביותר. כך שאם הייתם בקומה העשירית בעליית הגג, די היה להזיז את השטיח, ומיד יכולתם לראות מה קורה בחדר האוכל שבקומה הראשונה. הילדה הקטנה חשבה, זה יהיה משעשע מאוד. וכך זה באמת היה. במיוחד כאשר שכבה לישון בלילה. כי אף על פי שהכביש סגר את הדלת וקיבה את האור, הרי במקום ללכת לישון, הייתה מתכופפת מעבר לשפת המיטה ומסתכלת למטה למטה למטה, היכן שהכביש ישב לבדו בראש שולחן גדול ומפואר, ואכל לבדו ארוחת ערב מפוארת, וכאשר גמר לאכול, נהג לשבת בספרייה ולעשן סיגר. וזה נראה מאוד מבדח לראות את האשן עולה מהסיגר ומשתתח מול התקרה שיכולתם לראות דרכה כאילו בכלל לא הייתה שם. למיתו של דבר, כמעט אף פעם לא נרדמה לפני שקובו כל האורות בבית, ואפילו אז יכלה בדרך כלל לראות איזשהו אור על האדמה למטה,
או שיכלה לשכב על גבה ולצפות דרך התקרה בירח ובכוכבים. אבל היה חדר אחד באמצע הארמון שלתוכו לא יכלה להסתכל. מאחר והיה מחוסה וילונות. היו וילונות על הקירות, וילונות שכיסו את התקרה, והיה אפילו וילון שכיסה את הרצפה, שמא ירד מישהו למרתף ויביט למעלה. היא נכנסה לחדר הזה לעתים קרובות, והוא נראה בדיוק כמו כל חדר אחר, אבל למרות זאת ידעה שהוא מאוד מסתורי, שכן פעם בשבוע נהג העכביש להסתגר בו אחרי ארוחת הערב, לנעול את הדלת, לסגור את הוילונות ולהישאר שם משך שעה. ומה עשה שם העכביש? זאת לא הצליחה הילדה הקטנה לגלות, למרות שהייתה הילדה הקטנה הכי חטטנית בעולם. אבל העכביש היה כל כך חביב אליה, והיא כל כך חיבבה אותו, עד שלא רצתה לצער אותו ברוב שאלות. הוא הרשה לה לעשות מה שרצתה. וכאשר התעייפה מלשחק בחדרים, הייתה רצה החוצה ומשחקת על העננים. זה היה כמעט כמו לשחק על ערמות שלג. לפעמים נהגה לקבור את עצמה ביניהם בעוד העכביש רץ ומחפש אותה. אבל הכי משעשע היה לטפס אל פסגת ענן גבוה ולהתגלגל משם כמו כדור לעננים שלמרגלותיו. וכאשר פתיתי ענן היו חודרים מבעד לצברון שלה, זה היה נורא מדגדג. כמובן בימים יפים, כאשר לא היו עננים, היה עליה להישאר בבית. בדיוק ההפך ממה שאנחנו עושים על כדור הארץ. ולפעמים היו עננים דקים מדי וגם אז לא יכלה לצאת החוצה, שמא תיפול דרכם. ולעיתים הם חלפו במהירות כה גדולה, שאם הייתה עולה עליהם, לעולם לא הייתה חוזרת לארמון. וכך, לעיתים קרובות היה עליה להישאר בבית. ואז נהגה לשבת ולתכנן תוכניות כיצד לגלות מה עושה העכביש פעם בשבוע בחדר הסודי, למרות שבעצם לא רצתה כלל לעשות משהו שעלול להכעיס אותו. לבסוף צץ רעיון במוחה. כאשר הגיע הלילה שבו היה העכביש אמור להסתגר בחדר, הזדחלה בשקט מן המיטה ובמורד המדרגות, וזה מאוד מאוד קשה לעשות כשהקירות שקופים לגמרי. אם העכביש ירים את עיניו מארוחת הערב שלו, הוא עלול לראות אותה, אבל איכשהו היא הצליחה והגיעה לחדר הסודי והסתתרה מתחת לספה. לא חלפו אלא דקות מספר, והיא שמעה אותו נכנס. היא נלחצה לרצפה, ובקושי העזה לנשום. הוא נכנס לתוך החדר, היא הצליחה להציץ ולראות אותו. וכמה הופתעה לראות שאיננו עוד עכביש, אלא בן אדם. והדמיון בין דמותו כאדם ודמותו כעכביש היה מדהים. מדהים כל כך, שככל שהסתכלה בו יותר, תהתה איך יכלה אי פעם להאמין שהוא נולד כעכביש, ולא כאדם שהפך לעכביש. וסך הכל היה לה די חבל. הוא נשאר שעה בדמות אדם, ואז הפך שוב לעכביש והלך לישון. והילדה הקטנה זחלה החוצה ונכנסה גם היא למיטה. אבל בעוד היא שוכבת וחושבת על מה שראתה, קרה דבר מוזר. כל הקירות והתקרות השקופים של הארמון קיבלו עד עד גוון של חלב.
וכאשר התעוררה בבוקר לא יכלה לראות דרכם כלל. הם הפכו לשיש לבן. היא קמה והלכה לחפש את העכביש, אבל כמו שיכולתם לצפות, הוא היה אתה לגמרי לבן אדם. הוא לא אמר מילה, וגם היא לא, אפילו בשעה שגילו כי הארמון שקע מטה וניצב עכשיו באמצע עמק. הם לא הזכירו כלל את השינוי, והיא המשיכה לגור בארמון כמקודם. בתור ארמון היה זה ארמון נחמד מאוד, אבל אחרי הכל ארמונות על הקרקע הם דבר הרבה יותר רגיל מארמונות באוויר שאפשר לראות דרכם. וכמו שאמרתי קודם, בסך הכל היה לה די חבל. טוב, לילה טוב. לילה טוב.